ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם לוובינר מדדים. אנחנו ביום שלישי, ה-14 ליוני 2022, אנחנו נעבור על שומת המדדים. היום ובעיקר היום מאוד מאוד חשוב לראות מה קורה עם המדדים האלה. משהו שקורה אחת באמת לכמה חודשים, אולי הגעה למצב של TOT. תכף אנחנו נסתכל, נתמקד על הנכסים, כמובן מהמבט הכי רחב שאפשר ועד uh, פנימה uh, לתוך היום עשת פי 500 דיברנו על רמת ה-3800 זאת הייתה הרמה של שלב 2 ואנחנו רואים פה שהוא שבר, מה זה שבר? הוא אפילו עשה פה שלב 4 בדיקה של רמת 3800 מלמטה זה היה אמור להיות 1-2 בכיוון ההופכי בפועל הוא שבר אותו ברגע שהוא שבר אותו תראו איך הוא עולה לבדוק את ה-3800 שמונה אמות כשלב ארבע של המגמה היורדת וכרגע הוא מייצר פה איזושהי תמיכה שוב עם הנמוך אבל זה עדיין עדיין אני לא יודע אם זה הסוף אמרנו שהוא עוד יכול לעשות איזושהי משיכה כלפי מטה אבל הוא מאוד מאוד קרוב לסוף הוא מאוד קרוב לסיבוב והתיקון שהוא צריך לצאת אז קודם כל התיקון שהוא יעשה הדבר הראשון זה על האזור של 3,800 לבדוק אותה שוב אם הוא יעלה מעל 3,800 אתם כבר מזהים פה אולי אפילו יצירה של מגמה עולה בחלק האחרון נגיד 1, 2 ועלייה מעל 3,800 שזה קו הגבול יוצרת לי פה בפעם הראשונה מגמה עולה כמובן שזו לא מגמה עולה שאני מתייחס אליה לסווינג או לדברים רחוקים יותר, ממש לא זה מגמה עולה שמתקבלת בגרף התוך יומי ומאפשרת לי אולי לנצל את הדבר הזה כספקולנט ולהיכנס תגיד לונג על החוזה של ה-S&P 500 מתוך הבנה שאם הוא עולה ונתמך לאחר מכן על ה-3,800 יש לו בהחלט את האפשרות להמשיך ולתקן מספר ימים עד להיכל הוא יכול לתקן הכי קרוב שאנחנו רואים פה זה הדבר הזה שאותו הוא שבר האזור של ה-4,000 נגיד 4,100, פחות או יותר, 4,070 רואים פה בצורה מאוד ברורה הנה שלב 3, זה 4, גם זה 4, גם זה 4 הנה שבירה של קו גבול ומעבר ממגמה עולה למגמה יורדת הקו הזה משמש את שניהם כשאני נמצא מעל אני לונג okay. וכשאני נמצא מתחת אני שורט שאל אותי בשבוע שעבר בתזה בשווקים מוטי שאל אותי רגע למה אני לא יכול לעשות שורט על ה-S&P 500 אמרתי אין שום מניע לעשות שורט על ה-S&P 500 רק צריך לקחת בחשבון גם שה-S&P 500 מבחינת הקיצון שלו כמו שאנחנו רואים הוא הולך, ומבחינת הפוטנציאל שלו הולך ויורד. כרגע, בוודאי שאני לא אעשה שורט על ה-10 500 מכיוון שהוא נמצא אוטוטו במצב של uh, TOT. אז תסתכלו על הרמה הזאת, זאת הרמה שתדבר אלינו. האזור הזה של 3,800, זאת הנקודה שאמורה לעניין אותנו. כל עוד הוא לא עולה בעל 3,800, למעשה, כל הגעה שלו ל-3,800 זה שוב פעם, זה שורט על ה-S&P 500, רק שאני לא בטוח שהוא יצא ממצב הקיצון שלו כשהוא יגיע ל-3,800, ואז השאלה מה הפוטנציאל אם הוא כבר בקיצון לעשות שורט על הנכס הזה. אז בהחלט תרשמו לכם את ה-3,800 כרמה חשובה, אני שוב לא יודע אם זה השפל האחרון, אני רק יודע שהשפל קרוב קרוב מאוד ויכול להיות שהוא יסיים את זה בנקודה הזאת זאת אומרת יכול להיות שממחר אנחנו כבר נתחיל לראות יותר אה, כניסות של אה, קונים שבסופו של דבר אני לא בטוח שזה הקונים יכול להיות שזה דווקא השורטיסטים שהם מרחים שאולי כדאי להם לסגור את השורט שלהם אה, כיוון שהעסק מ-500 הולך לצאת פה לאיזשהו תיקון אז זה לא תמיד מי שקונה, זה באמת הקונים האמיתיים, לפעמים זה השורטיסטים שבסך הכל סוגרים את השורט שלהם ועצם הסגירה של השורט היא קנייה בשוק וקנייה בשוק מעלה בסופו של דבר את המדד כלפי מעלה. תכף אנחנו נסתכל גם על מחזורי המסחר. אם אני מסתכל מה קורה פה על הגרף היומי אז בוודאי ובוודאי שאני לא רואה כאן את אותה, את אותו מבנה שאולי ייצור לי מגמה עולה, מה שראינו בגרף התוך יומי, זה הבר. תסתכלו כיצד על הגרף היומי אנחנו רואים ממש שהבר הזה בודק את 3800 מלמטה, שלב 4 של המגמה היורדת, רואים פה בהחלט מגמה יורדת. ב-S&P500, ואנחנו לא משנים אותה אה, כל רגע. למעשה מינואר אנחנו לא משנים את הדעה שלנו לגבי ה-S&P500, ועל כך שכל עלייה היא לצורך ירידה. פעם אחת הייתה לו את ההזדמנות, הוא לא ניצל אותה. פעם אחת, כשהוא עלה ל-460 ולא הצליח לייצר שם מגמה עולה, כי אם הוא היה עושה זאת, היינו מקבלים מגמה עולה על גרף יומי, דהיינו שלושה חודשים אה, של בישול, בסוף הוא לא הצליח אז זה מה שהשוק חושב בארצות הברית, ורואים את זה בצורה מאוד מאוד יפה. אם אני רוצה לבחון את מדד ה-SP500 מבחינת מחזורי המסחר, האם יוצאים כספים, או אולי עכשיו נכנסים כספים, אז בואו נעלה לכאן את מצלמת הכסף, נתקרב לחלק האחרון, ואפשר לראות שישנה תאימות בין גרף המחירים לבין מעצמת הכסף דהיינו יוצאים כספים מהשוק כשהשוק יורד שימו לב לרמה הזאת של ה-3,800 שימו לב לרמה הזהה לה במעצמת הכסף ובהחלט אפשר לראות שישנה תאימות ביציאת הכספים. אם למשל היינו רואים את מעצמת הכסף נמצא מעל הקו הזה, היינו אומרים רגע, זה משהו שמאותת לנו ואנחנו צריכים לשים לב. אבל כרגע, מכיוון שישנה תאימות, אז אם נניח, לצורך העניין, ה-S&P 500 לא היה במצב של קיצון, כמו שאנחנו רואים פה, מצב של TOT, היה נניח ב-50, בציון של מינוס 50 או מינוס 60, בהחלט היה אפשר להצטרף בצורה מצוינת. לשורט על ה-SF500. כרגע הייתי אומר צריך לחכות עד לסיבוב. כשאנחנו מסתכלים על הנסדק